ינואר 1958, אני ילד קטן בן 9, צמוד למכשיר הרדיו הגדול, שומע את שידור המשחק של נחמיה בן אברהם, ישראל נגד ווילס. ינקה לחודרוב השוער, מרביץ שם ביצועים, יוצאים מן הכלל, גם נפצע, שובר את האף, ממשיך לשחק והופך לגיבור גדול, גיבור המשחק וגיבור שלי ושל כל הילדים. וחולפות 25 שנה, ואני כתב צעיר במחלקת הספורט של הטלוויזיה הישראלית, נשלח לעשות כתבת פרופיל על ינקה לחודרוב, שהפסיק מזמן לשחק. ואנחנו קובעים בבלומפילד, הוא בא עם חליפה ועניבה, אני הכנתי שאלות, כולי מרוגש, ואז פתאום ככה קופץ לי רעיון, ואני אומר לו, אתה יודע מה? בוא תעמוד בין הקורות, ואני אזרוק לך כדורים, ואתה תזנק כמו פעם, עם החליפה ועם העניבה. והיה גשם אתמול, והיה בוץ, והוא זינק, ואני זרקתי לו עם היד אל בין חיבורי הקורות, והוא זינק וזינק, ממש כמו בימים הגדולים. וככה ברבות השנים שמענו איכשהו על קשר, הייתי רואה אותו תמיד בשדה התעופה, עם החליפה והעניבה, הוא עבד שם. ואז ב-2006, דצמבר, סוף דצמבר, אני העורך של ידיעות אחרונות, ואז בערב מגיעה ידיעה שיאנקל'ה חודרוב נפטר. אני מבקש מעורך הספורט להשאיר לי מקום, ואני רוצה לכתוב לו דברי פרידה שלי, כילד שמאוד מאוד אהב והעריץ אותו. ואני כותב, ולמחרת מתקשר את המשפחה שמאוד התרגשה, ואני מרגיש צביטה, באמת צביטה בלב, הנה הגיבור שלי איננו. אהבתי מאוד את חודרוב, הוא היה איש נפלא, מעבר לכדורגל, תמיד צוחק, תמיד מחייך, תמיד מחבק, תמיד עם בדיחות, והוא הלך. ינקה לחודרוב, אהבתי אותך, היית גיבור נעוריי, יהי זכרך ברוך.